כן, אז היום יום שני, ה-28 במרץ 2022. זוהי הפגישה האינטראקטיבית שלנו במסגרת מפעל דוב סדן, בפגישות של קבוצת הלימוד של יידיש בספרות יידיש, וזוהי הפגישה מספר 163. כהמשך למה שאנחנו עושים בפעמים האחרונות, אנחנו אמורים, וזאת נעשה במשך הפגישה, אנחנו אמורים להמשיך לקרוא את הסיפור של חיים גרדה, זיידה סוני נקלח. אבל לפני זה, ובמסגרת הדיונים שלנו על השימוש בקידומות שמוסיפים לפעלים, ביקשתי מבלה שתשלח לנו צילום של 2 עמודים מתוך הגרויסר ורטרבוך של יודל מרק, המילון הגדול של שפת יידיש, והיא אכן שלחה לכולנו 2 עמודים, איפה שיש ערכים במילון עם הפרפיקס אויס. וכפי שאתם אולי זוכרים, יודל מרק לא עשה כמו שאוריאל ויינרייך עשה, הוא לא הביא רק את הקידומות, אלא יודל מרק הביא את הקידומות עם הפעלים. ומכיוון שהוא הדפיס עד היום 4 כרכים עם האות א' בלבד, כן? וצירוף הקידומות עם האות א', היא אחראית במידה מסוימת ל4 כרכים עם האות א', אז יש לנו הזדמנות בצילום של בלה שלחה, לראות איך פועל העניין של הקידומת אויס. והעיקר שאני רוצה שנראה, מכיוון שהמילון של יודל מרק, הגרויסר ורטרבוך, פודאיש השפרח, הוא יידיש ביידיש. זאת אומרת, כל מילה ביידיש כמילון מוסברת ביידיש. אז יהיה לנו הזדמנות לראות איך מתפקדת הקידומת אויס עם משמעויות שונות המרחיבות את הפעלים שאליהם הקידומת נדבקת. אז אם נתנאל יכול להעלות על המסך את העמוד הראשון, ודאי שאני יכול. אם כי כל אחד יכול גם לקרוא את העמוד הראשון שבלה שלחה מתוך המחשב, אם הדפסתם את זה אצלכם. זאת תהיה הפעם הראשונה שקבוצת הלימוד שלנו מסתכלת על המילון הגדול של יודל מרק, יידיש ביידיש. וכמו שהזכרתי אולי בפעם שעברה, המילון הזה הוא מיוחד במינו, מכיוון שהוא לא מסתפק בלתרגם מילה ביידיש למילה אחרת ביידיש, אלא שהוא מביא ציטוטים, והוא גם מביא, במקרה לקידומת אויס, איך היא משנה את המשמעות של פועל כזה או פועל אחר. אז בעזרת הקידומת אויס אנחנו נראה איך העניין פועל עם הקידומות, שקידומת אחת במקרה הזה אויס, מכניסה משמעויות חדשות, תלוי לאיזה פועל היא נדבקת. אז נתנאל, העלית את העמוד הראשון? כן, כן. איך אפשר להשיג את המילון? את המילון אתה יכול להשיג רק אצלי, ואני אסביר למה.
המילון הזה, שהכרך הרביעי נתפס בנדמה לי 75, אבל ההדפסה הראשונה של הכרך הראשון מאות א' הייתה הרבה לפני זה, אם אני לא טועה, בשנות ה-50. ואז כל ספרייה שמכבדת את עצמה קנתה את הכרך הראשון, עד שהוא אזל. כאשר יודל מרק עלה לארץ בסוף שנות ה-60, כדי להמשיך להוציא את המילון הגדול, הוא הביא 1,000,000 כרטיסים בשביל התוכנית השלימה של המילון עד האות ת'. אבל הוא הספיק לפרסם רק 4 כרכים עם האות א' בלבד, אלא שבזמן שעבר מאז הכרך הראשון, הכרך הראשון אזל. ובאוניברסיטה העברית שהייתה אמורה להיות שותפה לפרויקט כולו, נשארו במחסנים של הר הצופים רק כרך ב' ג' וד', והיה חסר הכרך הראשון. ולכן האוניברסיטה, בוודאי אחרי שיולמק נפטר ב-75, לא עשתה שום דבר כדי לקדם, אבל אני לא יכולתי לסבול את זה. והלכתי והדפסתי על חשבון מפעל דוב סדן, על חשבון התקציבים שלי של מפעל דוב סדן, הדפסתי נדמה לי 20 עותקים של הכרך הראשון, ואני הסקתי מתוך המחסנים של הר הצופים אולי עוד כמה אקזמפלרים של הכרכים ב' ג' וד'. וכיום אני מסוגל, על חשבון זה שהוצאתי מהכספים של מפעל דוב סדן, אני מסוגל למכור כמה עותקים שלמים מאות א' עד ד' של המילון הגדול. עכשיו, מכיוון שכל כרך הוא כרך גדול שעולה 250 שקל, אז כשדניאל שואל אותי כמה עולה המילון, אז אני אומר, כן, זה לא מילון כמו ויינרייך, כרך אחד. זה 4 כרכים מיוחדים במינם. כל כרך עולה 250 שקל. זאת אומרת, מי שירצה, והאמת שניסיתי ב-2015, כשעשינו יריד ספרים ובאתי עם הספרים של מפעל דוב סדן למחירה הכללית של יריד הספרים, הבאתי בין יתר הספרים שמפעל דוב סדן הוציא גם את המילון. אבל אף אחד לא קנה, כי זה היה 1,000 שקל. אבל פי שזה הוצג ביריד. אז מי שמעוניין ויש לו 1,000 שקל לקנות, אז אני היחיד שמסוגל למכור את כל 4 הכרכים. זה הרבה כסף. זהו. אז זו התשובה לדניאל. עכשיו, בואו נעשה הכרה עם 2 עמודים של המילון של יודלמרק. שלמה
אתה רואה את העמוד הראשון שבלה צילמה? כן. מהי המילה הראשונה עם אויס שאתה רואה בעמוד הראשון? אויס גוורן. עוד פעם? אויס גוורן. לא כתוב שם אויס גוורן. אויס גוורן. אויס גוורן. טוב, זוהי דוגמה קצת קשה, אבל אנחנו נקפוץ למים. מה זה ורן ביידיש, שלמה? וורן זה היה. לא וורן, ורן. כן. לא מה שמעתי. פירוש שם הפועל הזה? שם הפועל? מה לא יודע. פירוש? אוקיי, איך? אני יכול לעזור. מה זה ביידיש ורן? להיות. להיעשות. זה תיאור של התהליך של להיעשות. כן? גוורן, פרטיציפ של זמן עבר, נעשה. איך בין גוורנה לרר. אני נעשיתי מורה. אבל עכשיו הפועל שבמילון ששלמה קורא, תקרא את זה עוד פעם, מה שם המילה? אויס גוורן. אויס גוורן. אז פה יש לנו גם פרטיציפ של זמן עבר, גוורן, נעשה בזמן עבר, פלוס הפרפיקס אויס. אויס גוורן. זה שימוש לא כל כך רגיל. בוא שלמה לאט תקרא מה יודלמרק מסביר. אבל תקרא עם נקודה, לא את כל הערך, כי לאט לאט. כן, מה הוא אומר? מה זה אויס גוורן? אזי for אויס ורן, wo es ungeboren ois. In mehr nicht, was früher. זאת אומרת... רגע, עד פה, אני עוד לא קלטתי מה שקראת. מה המילה הראשונה שקראת בהסבר? פאר אויס ורן, was ist geboren אויס, רגע, מרנית. כרגע לאט לאט, זה מאוד לקוני, במילון לא מספרים סיפורים ארוכים. אתה אומר שמיד ההסבר מתחיל וכתוב פאר אויסברן, זה מה שכתוב? כתוב פאר אויסברן. עד פה, יש נקודה, פאר אויסברן, יש נקודה? יש פה איזה חץ. לא הבנתי? פאר אויסברן, was ist geworden? לא, אני שואל, פאר אויסברן, מה הפיסוק אחרי המילה אויסברן? יש אחרי זה חץ ונקודה. חץ? חץ. העוד חץ? תיאור של חץ שאינני יודע מה משמעו. חץ. כן, חץ ונקודה. כן. אז עד כמה שאני מבין, תראו, אנחנו לא רגילים עדיין לקרוא במילון הגדול הזה. אתם יודעים מה? אני חושב שאנחנו ניקח את המילה הבאה, כי פה העניין יותר מסובך. מה המילה השנייה, שלמה, שמופיע במילון? סלח לי זה נראה כאילו שעומדים על המקח, היה מחיר, ואחר כך עמדו על המקח, ואחר כך המחיר אויס גבורת, הוא השתנה, יש לו מחיר יותר זול. יאיר, כרגע אני טוען שבגלל הקושי של ההסברים כאן במילה הזאת, אני מעדיף שנתחיל לראות את הדוגמה עם המילה הבאה. בסדר, סליחה. אז אני שואל את שלמה,
מה המילה הבאה במילון? אויס גווארמט. סליחה? אויס גווארמט. אויס גווארמט. כן. נכון? יש ריש עין מם טט. אויס גווארמט. אויס גווארמט. כן. אנחנו נתחיל להסתכל עם המילה הזאת. אויס גווארמט. ועכשיו במילון יסבירו לנו, כן? מה פירוש המילה אויס גווארמט. אבל לפני שאנחנו קוראים את ההסבר, מישהו יכול להגיד מה זה ביידיש אויס גווארמט? זאת אומרת, זה כבר לא מתחמם. למה לא מתחמם? כיבו את האש, אני לא יודע למה. לא, אני שואל אותך, למה שלילי? למה אתה אומר שהמשמעות היא שלילית? לא מתחמם. כי למילה אויס יש קונוטציה שלילית, שמשהו נגמר. רגע, זה אתה אמרנו כשהתחלנו לדבר, שלפרפיקס אויס יש יותר ממשמעות אחת, ותלוי לאיזה פועל אתה מדביק את האויס. אז אתה עוד לא יכול לדעת אם המשמעות כאן של אויס זה משהו שנגמר. אנחנו עוד לא יודעים. יאיר, לפי דעתך, מה זה אויס גווארמט לפני שאנחנו קוראים את ההסבר? שזה התחמם הרבה מאוד. התחמם הרבה מאוד. לפי מה שיאיר אומר, זה קצת ההפך ממה ששלמה אומר. ואני חושב שיאיר יותר קרוב למשמעות. כלומר, זה נהיה יותר חם. מה אתה אומר? כאילו, זה היה חם והיה עוד יותר חם. אויס גווארמט. נכון. נכון, זאת אומרת שהאויס, המשמעות שיאיר אומר, שהפעולה נעשית עד הסוף הרבה, עד שהדבר נעשה חם. התחמם, אבל לא סתם התחמם, אלא התחמם עד קצה האפשרות לחמם את הדבר. דוגמה של משפט, לפי מה שיאיר טוען שזה המשמעות, אני אומר, der הפליט von Ukraine ist gestanden in Frost. הפליט מאוקראינה עמד בקור, 10 שעות, 10 שעות הוא עמד בקור, לפני שהוא עבר את הגבול לפולין. ואז אני ממשיך להגיד, wenn ist gekommen kein Polen, כאשר הוא הגיע לפולין, hot menim אויס גווארמט. כשהוא הגיע לפולין, הלבישו אותו במעילים, בשמיכה, מהוטים אויס גווארמט. חיממו אותו עד שהוא הפסיק להרגיש קור. זה מה שיאיר טוען, ועכשיו אנחנו נקרא את ההסבר, שזהו הסבר של מילונאי. ההסברים הם קצרים וצריך לדעת להבין, אז קצת סבלנות. אז שלמה, אחרי אויס גווארמט, אויס גווארם, לא, לא כתוב אויס גווארמט, וורם זה תולעת, פה אנחנו מדברים על ורמן, לחמם. אז מה כתוב? אויס ורמן, was מהות ורם גמחת. אז מתחיל ההסבר של יודל מאק ואומר, אויס גווארמט, was מהות ורם גמחת. זה קשור למשהו שחיממו, כן? שקודם לא היה מספיק חם וחיממו.
עוד כמה מילים בהסבר, שלמה? was mir halt Wurm, לא וורם, וורם זה תולעת. was ווס mir מהלט halt warm, ורם, דבר שמחזיקים אותו חם. תמשיך עוד was mir קצת. heat up, op, לא שומע. was mir heat up, ווס heat up, מאית אופ, ששומרים על האובייקט שלא יתקרר, שיהיה חם. עוד קצת. halt tire, הלט טייר. אומר המילונאי יודלמרק, כן? מה זה halt tire? הלט טייר, להחזיק משהו כדבר יקר, לחבב, כן? לרצות את חשיבותו, כן? עוד קצת. was mir macht bequem für sich, ווס ממחת בקוום כשעושים פרזיך. משהו איך? שיהיה נוח, שיהיה נוח פרזיך לאותו אדם, כן? שיהיה לו נוח. עוד כמה מילים, תסתכל תמיד על הנקודות, על הפיסוק, כי ההסברים הם מאוד קצרים. מה עוד הוא אומר? כאן יש א' גרש עין, אני לא יודע איך לקרוא את זה. א' גרש עין, כן. ומה אחרי זה? היים. סליחה. א' גרש עין, טוב, ואחרי זה מה בא? פסיק דירה, דירה. דירה. ואחרי זה? נקודה. כן. כן. זה יכול להיות שהכוונה היא שמח בקוון פרזיך, לא, הכוונה היא, אגיד לך, רגע, אני יודע מה הכוונה. הוא מקצר ואומר, אפשר להגיד, אויס גוורם תדירה, כן? אויס גוורם תדירה, זאת אומרת, דירה שחיממו אותה, שנוח להיות אצלה. הוא נותן דוגמה עם אויס ורם. תמשיך, מה עוד הוא מסביר? עוד א' עין, שוב איזה דוגמה. כן, אויס גוורם, איך? א' עין פריינד. אויס גוורם תפריינד, ידידים מחוממים. עכשיו הוא יסביר, אולי. מה ההמשך? עוד יש א' עין פוזיציה. אויס גוורם תפוזיציה. פוזיציה, פסיק שטל. אויס גוורם תרשטל. מעמד או פוזיציה מחוממת. תקרא הלאה. עכשיו הוא מביא דוגמה. כן, עכשיו הוא מביא, רגע, עכשיו הוא מביא ציטוט, כדי שאנחנו נבין את הדוגמאות שהוא נתן קודם. תקרא את הדוגמה. זיבטון, פלי הרויס, רגע. פונדר. המילה, שלמה, אל תדבר כשאני מדבר, ואני לא אדבר כשאתה מדבר, אחרת לא נבין את זה. אני לא הבנתי את המילה הראשונה שקראת, כנראה לא נכון. תקרא אותה עוד פעם. זי וטון, הפלי הרויס פונדר, ממס, אויס גוורם נסט. זי וטון, הפלי הרויס, הוא מביא עכשיו ציטוט. ממס, ההר, גסט. טוב, תרשה לי, כן? מביא יודלמרק ציטוט. זי וטון אפלי פונדר ממס היא. הרויס פונדר ממס ההר גסט.
פונדרממס מה? הער גסט. זו מילה אחת? זה סוף המשפט. כן, אבל מה זה ההר גסט? אני שואל האם זו יש מילה שלמה. יש עין ריש. יש א' צ'ופצ'יק עין רש. אויז גווארנטר, ומה עוד? א' עין רש, זה לא גסט, זה אולי נסט. אני לא יודע אם זה ג' או לא. אויז גווארנטר נסט. אז הציטוט הוא כזה, לקחו את זה, עוד מעט יגידו מאיפה לקחו את זה. יש ציפור, זיוות טון אפלי ארויס, היא הציפור כנראה, וטון אפלי ארויס תצא במעוף, פונדרממס אויס גווארנטר נסט, מהקן המחומם של ציפור האם. אתם עוקבים אחריי? ועכשיו הוא יגיד מאיזה ספר מביאים את הציטוט, וזה בקיצור. מה המקור? דמבלין צווי ונדריטר. עוד פעם? דמבלין צווי ונדריטר. זה חיבור שנכתב על ידי דמבלין, שנקרא 2 ו3. אוקיי, עכשיו, בראש המילון, בספר עצמו, יש כל הקיצורים האלה. אז מסתכלים בהתחלת הכרך שאין לנו ביד, והוא נותן יודלמק איפה הספר הופיע, באיזה שנה, מה ההוצאה וכו' וכו'. אז הדוגמה היא, אויס גווארנטר נסט, כן מחומם, הציפור אחרי שהיא נולדת, היא נותנת מעוף ויוצא מהקן המחומם. טוב. Die weiße Hand, סליחה? Die weiße Hand, das noch רגע, אני לא מבין. מה אתה קורא עכשיו? לייב הובן. אני שואל, אחרי דמבלין, אחרי שהוא מפנה למקור, יש נקודה? עוד פעם, die weiße Hand, הוא מביא עוד ציטוט, die weiße Hand, היד הלבנה, die weiße מה? לא, לייב הובן. שלמה, אתה ממשיך לפני שאני מבין. אני לא שומע אותך, אני מצטער. טוב, אז אולי אצלך יש בעיה עם ה... לא, אני אגיד לך, אני שומע אותך מטלפון ולא ממחשב. טוב, אז אני מבקש שאחרי המילה וייסה, תגיד מה המילה שקראת, כי אני לא מבין אותה. היא וייסה? הנד, וייסה הנד, יד. מה זה? תתרגם. Die weiße Hand, היד הלבנה, לא, יד לבן, שלמה, תשמע אותי, יד זה הנד, ואתה קראת הנד, זאת אומרת, הידיים הלבנות זה רבים, כן? תקרא את כל הדוגמה. Die weiße Hand, das nur weißere Leib haben, שיש להם... לא, תקרא את כל הדוגמה. סליחה? תקרא עד הסוף את הציטוט. Die weiße Hand, das noch weißere Leib haben, an Atem getan mit a Gelenker. הידיים הלבנות. לא, רגע. איפה פה אויס גווארנט? הרי אנחנו... שהוא אמר זה האויס גווארנט. אני לא שמעתי. האלף שאמרת, בין המילה מיט למילה גלגר, זה האויס גווארנט. זה א' עם צ'ופצ'י, כן?
קיצור טוב, זה הקיצור של המילה שאנחנו דנים בה. אני לא יכול להמשיך לשמוע, כי אני פשוט לא שומע אתכם. אוקיי, אז נתנאל, אולי תקרא אתה את המשפט? אין בעיה. Die weiße Hand, das noch weißere Leib haben, an Otem geton mit ausgewärmt, גלגר, ציק. לא, רגע, זהו, זה הציטוט. לא גלגר, אלא גלגר. כן? גלגר. עכשיו ננסה לתרגם. תגיד שתי מילים ואני אתרגם. אוקיי, Die weiße Hand, הידיים Die הלבנות. weiße Hand, הידיים הלבנות, כן? Das noch weißere Leib haben. רגע, das noch weißere Leib, והגוף, כן? האור של הגוף הלבן עוד יותר, אז הידיים והאור הלבן של איזה גוף, הובן, כן? הובן אן אטום גטון מיט. הובן אן אוטם גטון, נשמו, נתנו נשימה, כן? מיט אויסגווארנט גלגר. כתוב מיט או מיטן? מיט. מם יוטט. אוקיי. מיט אויסגווארנט גלגר ביחד עם המיטה. גלגר זה המיטה המחוממת. כן? אנחנו לא שולטים על הציטוטים. 233 אנשים הסתכלו על מאות ספרים והביאו ציטוטים. כן? לנו לא חשוב לדעת את ה... מה? לא, כלום. כן. לנו לא חשוב לדעת את ההקשר בספר שממנו נלקח הציטוט. לנו חשוב לראות איך המילה אויסגווארנט מתפקדת. כן? אז היה כן מחומם, היה מיטה מחוממת, כן? אז מה שיאיר אמר בהתחלה, כן, דבר שהתחמם עד כדי שזה נעשה נוח למי שנמצא שם, זו המשמעות הנכונה. עכשיו, נתנאל, מביאים את המקור של הציטוט. מהו המקור? אפה. א' פתח, אפה, א' פתח, פ' דגושה, ועוד א' פתח. כן, אז אילו היה לנו הספר, הכרך היינו הולכים לראות מה הקיצור. מה קורה עכשיו אחרי המקור הזה? זה לא בדיוק ציטוט. תגיד מה יש. לא, בלי קומנטר, תגיד מה בדיוק בא עכשיו. כתוב בהמשך, $1,000. כאילו $1,000. אבל אולי זה שם הספר. אנחנו לא גמרנו עם המקור. פעם קודמת שהיה ציטוט של שם של ספר, אז כאילו לא היה כאלה גרשיים. אולי זה חלק מהשם? הגיוני שזה אבל השם של הספר. אז טוב, בואו נצא מההפניית למקור, ונראה מה עוד מסבירים. כן. זהו, כאן נגמר הערך המילוני. כאן נגמר הערך המילוני של אויסגווארנט, נכון? כן. אוקיי. אז יול מאק אומר לנו שהמילה ביידיש אויסגווארנט, לפרפיקס אויס יש משמעות אחת בלבד. כשאתה מדביק את הפרפיקס אויס לוורמן, לחמם, הכוונה היא לחמם הרבה עד כדי שנעשה נוח למי שמתחמם. זה הכל. והביאו 2-3 ציטוטים. עכשיו אני שואל את נתנאל, יש ערך חדש עם אויס, נכון? יש עוד הרבה. לא, בסדר, אבל הערך הבא, כן. הוא ערך חדש עם מילה
שמתחילה באויס כפרפיקס. כן. עכשיו, בערך ששלמה קרא, ראינו שלאויס יש רק משמעות אחת. עשיית הפעולה של לחמם עד שנעשה נוח. עכשיו אנחנו מגיעים למילה אחרת שמתחילה באויס, שכנראה יש לה יותר ממשמעות אחת. מהו הערך החדש, נתנאל? אויס גווארנטר הייט. אויס גווארנטר הייט. אויס גווארנטר הייט. טוב, זה, אנחנו נדלג על זה מכיוון שפה יש כבר, זה אדוורב, כן? ואני לא רוצה לסבך, רגע, תן לי לגמור. אני לא רוצה לסבך אתכם יותר מדי, אנחנו רק מסתכלים על דוגמאות, איפה שלאויס יש יותר ממשמעות אחת. מהו הערך הבא, נתנאל? אויס גווארנט קייט. גם כן, זה שם עצם מופשט. הערך הבא? אויס גוורפן, שזה עשינו. נראה לי שעשינו את זה עם אויס. אנחנו עברנו כבר בשיעורים שלנו בימי רביעי על הפועל של ורפן, נכון? לא, אבל עכשיו אנחנו, מכיוון שזה עשינו אתה ואני, כן, פה אנחנו לא עשינו את זה עם יודל מרק. אני רק אומר את זה כבדרך היום. אפשר לדבר? כן. מה שעשינו איתך ביום רביעי, לא עשינו את זה עם קבוצת הלימוד, וגם לא עשינו איתך ביום רביעי, לא קראנו את יודל מרק. עכשיו זה משהו אחר. אז תקרא בבקשה אויס גוורפן. זה מה שכתוב? כן. עכשיו, לפני שאנחנו קוראים את ההסבר, תסתכל על הערך כולו אויס גוורפן, ותגיד האם יש 1, 2, 3 כמה משמעויות. כשיודל מרק נותן מספר 1, 2, 3, הוא מביא משמעויות שונות של אויס. יש דבר כזה? כן, יש 3 משמעויות. לא, האמת אפילו 4 משמעויות. יופי, אז אני אומר לכם, עכשיו אנחנו נגיע לאט לאט לראות את אויס כפרפיקס, כאשר אתה מצרף אותו לוורפן, אויס גוורפן, כן? וזה מוצג כאן עם פרטיציפ של זמן עבר, כן? אויס גוורפן, לאויס הזה, עם הפועל ורפן, יש לו 4 משמעויות שונות. אז אנחנו נתחיל נתנאל עם ההסבר בהתחלה של הפועל, של המילה אויס גוורף. תקרא לאט ותייצר בנקודה. כן. עדי, פסיק. עדי זאת אומרת אדייקטיב. זאת אומרת שהצורה הזאת, אויס גוורפן, זהו אדייקטיב. מה זאת אומרת? שזוהי שם תואר, כן? אם אני אומר, אתן דוגמה, כן? der עבד, der שקלף, העבד, is אויס גוורפן in der Gas. העבד זרוק החוצה ברחוב. זאת אומרת, עדי אדייקטיב. מה עוד כתוב בהסבר? פראויס ורפן. רגע, לא הבנתי את המילה הראשונה, מה אמרת? פר. פר? לא, פר. פי דגושה א' פתח רש. פרטיציפ. אוקיי. אני חושב שהכוונה פרטיציפ, זאת אומרת שזמן עבר, ומה הפרטיציפ? אויס ורפן. אויס ורפן. לא יודע אם זה פרטיציפ. נעזוב את זה ותמשיך ההסבר הבא. אוקיי, אחר כך המילים הבאות, פה בערך.
כן, כן. יש... לא יודע אם זה רגע, מקף. יש... זה פר, זה לא פר. זה כן זה פר. פר אויס וורפן. כתוב נכון? פר. לא, לא, ממש כתוב פר. יש נקודה בפה? כן. טוב, אני לא בטוח מה זה, אז נמשיך ליד זה, איך זה ממשיך. יש גל כזה, מקף גלי, אני לא יודע איך קוראים לזה. כן, גל. אוקיי. יש לו סימנים שהוא מסביר בהתחלת הספר, אבל עכשיו אין לנו הספר, כן, ואז? ואז כתוב ורפנר. ורפנר. זה וורפנר. ורפנר. הגל הזה אומר שאפשר גם להשתמש עם הפרפיקס אויס באויס ורפנר, שזה כנראה איזה נשק, כן? שזורק החוצה, אבל זה לא חשוב לנו. תמשיך שם בשורה. עכשיו עוברים למשמעות הראשונה, אחד. עכשיו באה המשמעות הראשונה. כשהוא נותן מספר, הוא ייתן קודם איך האויס משנה את הפועל הבא. נשמע, מה המשמעות הראשונה? אויס גמישט und אויס מה זה גרשיים? יש נקודה כזו למעלה. אויס גטייל. אוקיי, זה מקף, הבנתי. אז אויס גטיילט. רגע, המילה, פה צריך ללכת מילה, אנחנו לא רגילים לקרוא הסברים מילונאים, כן? בוודאי לא המילון של יהודה מקס שהוא מאוד מדויק. אז אמרת המילה הראשונה זה אויס גמישט? כן. מה זה אויס גמישט ביידיש? לערבב. מעורבב. מעורבב. זאת אומרת, הערך שאותו אנחנו מסבירים, כן? מהו הערך? תזכיר נתנאל? אויס גוורפן. אויס גוורפן זאת אומרת אויס גמישט. מה שאומר יודלמרק זה, אם אתה לוקח, כן? אבנים ופלסטיקים וחתיכות לחם, הכל ביחד בערימה, אתה אומר, די זאכן זיינן אויס גוורפן. הדברים מעורבבים. זאת אומרת, המילה אויס גוורפן משמעותה יכול להיות מעורבב. אויס גמישט. כן, אבל כאן הוא אומר, אויס גמישט ואויס גטיילט, כמו בקרטון, בקלפים שמערבבים ומחלקים. כן. זאת אומרת, יש גם המשמעות של מעורבב, אבל יש גם המשמעות דווקא ההפך של מופרד זה מזה. עוד מעט הוא ייתן ציטוטים, ואז נראה. מה עוד נתנאל כתוב? לאט לאט. כן, אויס גטיילט, זה כבר אמרנו. אחר כך יש אויס וורפנר, כי נכון, אם יש א' צ'ופצ'יק עין, זה מה שזה אומר. אויס גוורפנר, אויס גוורפנר. אוקיי, זה עם הפרטיציפ. משהו שהוא או מעורבב, או מחולק, עכשיו יבוא ציטוט אולי, מתוך ספר. אויס גוורפנר קורטן. אויס גוורפנה קורטן. אוקיי. עכשיו, אויס גוורפנה קורטן, זה סוף של ציטוט, או יש עוד ציטוט? זה מה שאמרנו קודם. לא, אני שואל אותך, האם פה נגמר הציטוט, אויס גוורפנה קורטן? לא היה ציטוט. לא היה, אבל יש דוגמה. כאשר אומרים אויס גוורפנה קורטן, קורטן זה קלפים. ואומר יודלמרק בהסבר, כשאתה אומר אויס גוורפנה קורטן, לפי ההסבר שלו זה או קלפים מעורבבים, שיש לנו סוג אחד של
של קלף עם סוגים אחרים, או... אחר כך יש שווה. רגע, או המשמעות היא אויס גטיילטע קורטן, זאת אומרת שכבר חולקו למשחקים. אנחנו נראה בציטוטים, כן, למה הכוונה. אחרי זה מה בא? שווה. שווה, כן. אויך נקודותיים. שווה מה? אויך נקודותיים. שווה, זאת אומרת, גם, כן, גם, כן. geworfen כדי Färois zu sorgen, was wird geschehen. אוקיי, שווה לגוורפן כדי Färois zu sorgen, was wird geschehen. זה לא וורפן אלא ורף, נכון? כתוב וורפן, עם קמץ. והכוונה לוורפן או אויס גוורפן? אני לא יודע. כן, אבל בהסבר פה, כן, הכוונה היא כאשר מגדת עתידות, כן, אומרת לפי הקלפים למישהו מה העתיד שלו, כן? אז אפשר, טוב, עוד מעט נראה בציטוטים עצמם. תמשיך הלאה, יש כבר ציטוט מלא? כן, יש ציטוט. אז תקרא את הציטוט והוא ידגים לנו איך פועלים ההסברים עד עכשיו. כן. תקרא את הציטוט עד למקור, את כל המשפט, כן. Sie hat getracht wegen die ausgeworfene כן, Korten. Dreimal ist der Melech של הרויס. אולי שאול. דריימול ist der מלך שאול. כתוב שין עין למד, אני לא יודע אם זה בעברית או שין עין למד, der מלך של. זה כנראה שם, אנחנו לא מומחים בקלפים. כן. אבל זה איזשהו מלך, כן. אז 3 פעמים הוא מופיע, כן. הרויס, מקף, הרייכר ברונטר mit הקלאס הרץ. הרייכר מה? ברונטר, סליחה, ברונט. הרייכר ברונטר, כן, mit? לא ברונטר, ברונט. הרייכר ברונט, כן. mit הקלאס הרץ. אולי זה קלט? קלט. mit הקלט הרץ. כן, לב קר. כן, עכשיו לנו זה לא חשוב ההקשר בספר מאיפה שהוא מביא, אבל אותנו מעניין איך מתפקד הפועל אויס וורפן, כן? אז בוא תקרא 2-3 מילים ואני אתרגם. של הציטוט. איך? זיהות גטראכט. היא כנראה, רגע, מגדת העתידות, יושבת והיא מחלקת קלפים. זיהות גטראכט, היא חשבה, כן? וגן די אויס גוורפנה קורטן. אוקיי, המגדת העתידות חשבה על אודות הקלפים, הקורטנה אויס גוורפנה, כן? היא הרי חילקה קלפים על השולחן כדי להגיד את העתיד, כן? האויס גוורפנה קורטן, כן? זה מגדת עתידות יושבת והיא מחלקת קלפים על השולחן ולפי זה היא אומרת את העתיד, ואז מופיע איזה מלך מהקלפים 3 פעמים, והיא אומרת, כן, שזה אומר שיבוא ברונט, כן, אחד שחום, לא חשוב, כן, היא מגידה עתידות. מהו המקור של המשפט הזה? החשוב זה אויס גוורפנה קורטן, הקלפים שמחלקים כדי להגיד עתידות. המקור זה אפה, והחיבור שלו
ציגיינר. ציגיינר. זאת אומרת, זה איזה ספר שמדבר על ציגיינר, על... שזה צוענים, לא? צוענים, כן. אני יודע שבגרמנית זה צוענים. כן, גם ביידיש ציגיינר, ואיך הם אומרים, כנראה איך הם אומרים את העתיד. טוב, גמרנו עם אחד או יש עוד דוגמה לאחד? גמרנו עם אחד. גמרנו עם אחד. זאת אומרת, גמרנו עם המשמעות של לחלק קלפים, אויס גוורפן קורטן, כן, אויס גוורפן, כן? מחלקים קלפים, אויס גוורפן, כן, ועל סמך זה מגידים עתידות בעולם הצוענים. עכשיו בא משמעות 2 של אויס. אני רק רציתי להוסיף למשמעות 1, זה לא בדיוק לחלק, זה יותר להניח אותם בצורה פזורה כזאת על השולחן. נכון, נכון. כן, היא לא נותנת את זה לאף אחד. כן, אוקיי, נכון. אז... אבל אתם שמים לב שמה שקודם היה אויס, באויס ורפן, ששלמה קרא, סליחה, באויס ורמן, לחמם עד הסוף, עכשיו לאויס יש משמעות, יש לו 3 או 4 משמעויות שונות. אחת מהן זה לפזר, לחלק קלפים לצורך אמירת עתיד. עכשיו 2. ורפן זה לזרוק, לא? ודאי, על זה אנחנו מדברים כל הזמן. ורפן זה לזרוק. עכשיו, מי שמחלק צועניה, שהיא מחלקת קלפים על השולחן, כאילו זורקת אותם על השולחן. משמעות שנייה של אויס, עם ורפן. נתנאל. פיר גהלטן, פסיק, אויף גוורפן. כן. פיר גהלטן, הכוונה כנראה זה להחזיק, דווקא ההפך מלזרוק החוצה. מה עוד כתוב? כתוב אויס גוורפנה מעשים. אויס גוורפנה מעשים. עשיות אויס גוורפנה, נמשיך הלאה, נראה אם נבין יותר, כן? זהו, נגמר המשמעות השנייה. ויש ציטוטים? לא. אין ציטוטים? אז כנראה שלפעמים, כן, לא מצאו ציטוט, כן, והכוונה שלא נהירה לי במיוחד, אבל נעזוב אותה, כי אם לא נהיר לי אני לא אוכל להסביר, נלך למשמעות שלישית של אויס. כן. הוא כותב פרוורפן, נקודה, ואז כבר יש ציטוט. אוקיי, פרוורפן, זאת אומרת שאתה זרקת משהו רחוק רחוק, כמו הפרוורפן, כן? כתוב פרוורפן או פרוורפן? פרוורפן. פרוורפן, משהו שזרקו אותו כל כך רחוק, שאי אפשר למצוא אותו. בואו נראה את הציטוט. אויס גוורפנה שטט ונשטלך. ונשטטלך. כן, שטטלך. אויס גוורפנה שטט ושטטלך. מצאו בספר שכתוב, אויס גוורפנה שטט ושטטלך. ערים ועיירות נידחות, שהן זרוקות כל כך רחוק שאי אפשר אפילו למצוא אותן. נידחות. זאת אומרת, האויס הזה, אויס גוורפן, זה שזרקו את זה החוצה כל כך רחוק, שזה נידח ואי אפשר למצוא. ואז בא המקור. מהו המקור? איידלסברג, תמ"ז, 1953, 13. או שזה 12? אז אילו היה לנו הכרך הראשון המלא, היינו יודעים מי זה איידלברג, והאם זה מאמר באיזה מקום, וכו'. עכשיו יש משמעות רביעית. נכון. אוניברסיטה באיידלברג. סליחה, לא שמעתי. יש אוניברסיטה באיידלברג. מפורסמת. נכון.
כן, אבל פה מדברים על מחבר של ספר. טוב, זה לא העיר. המשמעות מה? זה לא העיר היידלברג. לא, אנחנו מדברים על ספרים שמתוכם לוקחים את הציטוטים. ואני אמרתי קודם, אילו היה לנו הכרך השלם של האות א' הזאת, היו אומרים לנו מהו הציטוט, אבל זה לא חשוב לנו עכשיו, מאיפה לקחו את זה. עכשיו חשוב לנו מה הם המשמעויות השונות של אויס. אז לא כדאי שנתעכב בדברים שלא שייכים למאמץ שלנו להסביר משמעויות שונות של אויס. אז נתנאל 4. 4. הנומן, נקודתיים. איך? הנומר. נומן. נומן, כן, סליחה. הנומן. הנומן זה שם. אבל לא ברור לי. הלאה, איך כתוב? נקודתיים, der ausgeworfener מטרוז ורשה 1874. נראה לי זה מקור. תקרא עוד פעם את המקור, der ausgeworfener. גוורפנר. לא, זה כתוב א', צ'ופצ'יק, עין, נון, עין, רש. אויסגוורפנר, כן. מטרוז. זה לא מקור, אלא זה ציטוט. der אויסגוורפנר מטרוז, כן. פסיק, ורשה, 1874. בסדר. הם מצטטים ז'ורנל, כן? שנקרא der Ausgeworfener מטרוז. זאת אומרת, איש הים, המלאך, כן? הזרוק, אבל לא כשם של איש, אלא כשם של כתב עת. ולכן הם אומרים הנומן, שיש גם כתב עת שנקרא ככה. זהו. בזה גמרנו עם אויסגוורפנר. עם אויסגוורפנר, כן. גמרנו עם הערך הזה. אני מבקש להגיד, אנחנו נמצאים בקריאה במילון, בסוג אחר של הבנת טקסט, שאתם לא רגילים, ולכן אני התעקפתי במשך חודשים לא לזרוק אתכם לזה. אבל בכל זאת, אני רוצה שתתאמו, כן, משמעויות שונות של קידומות. במקרה הזה אנחנו לוקחים את הקידומת אויס. עדיין אנחנו בעמוד הראשון שבלה צילמה? כן. מהו הערך הבא, נתנאל, עם אויס? אויס גבורצלט. כן, אויס גבורצלט. רגע, אויס גבורצלט, כן? כן. אויס גבורצלט. מישהו יודע לתרגם לפני שנכנסים להסבר? מה זה אויס גבורצלט? שלמה? הרי אתה יודע מה זה וורצל, כן? אתה יודע? לא. מה? שלמה שומע אותנו? אני לא רואה את שלמה בכלל בזום. אז הוא לא שומע אותנו. לא. יאיר, מה זה וורצל, אתה יודע? וורצל זה לזרוק. לא. איך? וורצל, אני לא יודע מה זה. וורצל זה שורש. כן? וורצל. אולי נתנאל מכיר את זה מהגרמנית. וורצל. לא, אני לא מכיר. אוקיי, וורצל זה שורש. עכשיו. לא, לעקור. איך אתה, נכון, מאיפה אתה הגעת למסקנה הנכונה? אויס גבורצל. יאיר, אתה דייקת. אני שואל מאיפה אתה
יודע את זה. לא יודע, ניחוש כזה. ניחוש. להוריד זאת שורש, אומרת, זה אתה הגיוני. הבנת בחוש שהפרפיקס אויס, כן? כאשר אנחנו מדביקים אותו לפועל, אם יש דבר כזה, וורצלן, להשריש, כן? הכוונה היא ההפך, לשרש, להוציא עם השורש. אתם שומעים אותי? כי אתם נכנסים לי באמצע המילים, כן? אויס גבורצל זה דבר ששורש, שהוציאו אותו עם השורש. עכשיו נראה אם אני צודק, ואם יודל מרק מסביר את זה ככה. אז נתנאל, איך מתחיל ההסבר? קודם כל הוא אומר שזה אדייקטיב. קודם כל שזה אדייקטיב וזה נכון, מפני שאם אני אומר, דר פליט פון אוקראינה, הפליט של אוקראינה, is ausgewurzelt geworden. הוציאו אותו מן השורש, והוא נזרק למדינת ישראל, או לפולין, או למקום אחר. אז זה אדייקטיב בסדר. מה עוד, נתנאל? מה עוד הוא אומר? פער, שאמרנו שזה פרציטיפ כנראה, פער אויס וורצלן. פאר אויס וורצלן. זאת אומרת שאויס פאר אויס וורצלן. זה פרציטיפ בשביל אויס וורצלן. הפועל הוא אויס וורצלן, שם הפועל. אבל הערך פה זה אויס גה-וורצלן. הגה זה סימן של פרטיציפ של זמן עבר. אז לכן הוא אומר שזה בשביל אויס וורצלן, בעבר זה אויס גה-וורצלן. הלאה, נתנאל? ואז הוא מביא אחד, משמעות ראשונה. כמה משמעויות יש? 1, 2, 3? כן. אוקיי, אז בואו נראה עוד פעם. אם אנחנו מדביקים את הפרפיקס אויס לפועל וורצלן, שזה להשריש שורש, אומר יודל מרק שאויס יכול להיות לו 3 משמעויות שונות. מספר 1, מה הוא אומר נתנאל? ארויס גריסן. ארויס גריסן. מה שאמרתי קודם, לשרש, להוציא עם השורש. ארויס גריסן, לקרוע עם השורש משהו ששתול בתוך האדמה. מה אתה אומר, יאיר? טוב, כתוב כאן, ארויס גריסן מדיוורצלן. הנה, ארויס גריסן מדיוורצלן. לעקור, לקרוע עם השורשים. האם שלמה חזר אלינו? עדיין לא. אני מצטער, זה חבל. לא, כי הוא היה עם הטלפון והוא לא שמע טוב, אני יודע, בסוף כנראה נמאס לו. ולמה הוא לא יכול להיות עם כי הוא בים המלח. אני מאוד מצטער. כי מה שאנחנו עושים עכשיו, רבותיי, אנחנו מתאמנים איך להשתמש במילון של יודל מרק. זה לא קל, אבל זה לא בשמיים, ולאט לאט אנחנו מבינים. אוקיי, אז עכשיו נתנאל, אני מניח שהוא יביא ציטוט למשמעות הראשונה? כן. תקרא את כל הציטוט. Eingeschlagene Ausgewurzelte, weggetrogene, ganze Hurbes, Weimer ausgerissene. אוקיי. טוב, אתם לא אשמים שהמילון זורק אתכם לכל ספרות יידיש במשך דורות, מאות שנים. אבל אתם תבינו, אני אתרגם,
כן, כי עכשיו אנחנו לא קוראים טקסט. עכשיו אני מנסה לקצר לכם את הדרך. המילה הראשונה שקראת, נתנאל. איינגשלוגנה. איינגשלוגנה, והמילה השנייה? זה יש אחר כך פסיק, ואז יש אויס גבורצלטה. זהו, כן, אויס גבורצלטה. והמילה השלישית? אחר כך יש עוד פסיק, ואז כתוב אבקטר, סליחה, זו מילה ארוכה קצת. אבק גטרוגנה, כן, אבק גטרוגנה. ואז עוד פסיק, ואז יש גנצה הורבסט. הורבסט זה חורבות? כן, לא, זה... הורבסט. תגיד לי אותיות, אני לא מבין את המילה. אין בעיה. ה' ו' ר' ב' עין סמך. בית גושה, כן? לא, אין לנו ביידיש, אבל יודל מרק שם דגש איפה שאנחנו לא שמים. עוד פעם, ה' ו' ר' בית דגושה עין סמך. הורבס. אני לא מכיר את המילה, אבל כנראה שהכוונה היא לערימות. אבל אנחנו כל הזמן, כל המילים שקראת, זה שמות תואר. אנחנו לא הגענו לשם העצם. אז תמשיך עד שנמצא מהו שם העצם. הורבס מה? ביימר. ביימר, זהו. זה שם העצם. עצים, כן? עצים. אז מדובר פה על עצים. עכשיו, כל הדברים שקראת עד לעצים, כן, כמעט, זה שמות תואר. אז תחזור על שם התואר הראשון. איינגשלוגנה. איינגשלוגנה. איינגשלוגנה ביימר. כן, כי הכל מתייחס לעצים. איינשלוגן זה לתקוע עמוק באדמה. אז עצים שתקועים באדמה. לשתול. לא, תראה, לשתול, אתה לא צריך להשתמש בפועל שלום. שלום זה להכות. זה יותר מלשתול. הכניסו אותם בכוח לתוך האדמה. עוד מעט נראה למה. השם התואר הבא? אויס גבורצלטה. אויס גבורצלטה, זאת אומרת, עצים ששירשו אותם, הוציאו אותם עם השורש. זאת אומרת, עצים שהיו תקועים עמוק באדמה, הוציאו אותם עם השורש. הלאה, שם התואר הבא? אבק טרגונה. אבק מה? אבק גטרוגנה. אבק גטרוגנה. אז אותם עצים שקודם הם היו תקועים עמוק ואחר כך שירשו אותם והוציאו אותם, ואבק גטרוגנה, ולקחו אותם הרחק מן אבק, זה הרחק, טרום לשאת, נסו אותם רחוק מהמקום שבו שתלו אותם בהתחלה. מה עוד? יש עוד שמות תואר, הכל על העצים האלה. כן, כן. גנצה, הורבס, ביימר, אויס גריסן. אז רגע, השם העצם הוא לא רק עצים, אלא גנצה הורבס, זאת אומרת, ערימות שלימות של עצים, שקודם היו שתולים עמוק, אחר כך שירשו אותם, הוציאו אותם מהשורש, והובילו אותם הרחק ממקום שתילתם הראשון, ואז מה קרה עם העצים האלה? או שזה סוף הציטוט? לא, לא, יש עוד מילה אחרונה. אויס גריסנה. אויס גריסנה. עצים שקראו אותם בכוח ממקום שתילתם. מהו המקור? על שתיים דילצתה. אוקיי, אז זה המקור. אז המשמעות, זו המשמעות הראשונה.
מה? הראשונה. משמעות הראשונה שהפירוש שלה היא להוציא עם השורש. יש משמעות שנייה או יש עוד ציטוט? יש משמעות שנייה. אז להוציא עם השורש של אויס זה משמעות ראשונה. עכשיו נראה מה המשמעות שנייה של אויס, כן? מה הם מגדירים? אחרי שתיים מיד. אויס גקורצ'ט. אויס גקורצ'ט, ומה המילה הבאה? בפרייט פון וורצלן. בפרייט פון וורצלן, ששחררו את הדבר מהשורשים שלו. כן? זו משמעות קצת דומה לראשונה, אבל יותר מדויקת לגבי שחרור מתוך השורש. ואז בציטוט, נתנאל. ואז מגיע, זה לא ציטוט, עוד 3 מילים, an ois gewurzelt Feld. עוד פעם, an ois gewurzelt Feld? כן. זאת אומרת, שדה שניקו אותו מהשורשים שהיו בתוכו באדמה. כן? זאת אומרת, הכוונה היא לא שתלשו מתוך האדמה עץ, אלא שיש שדה שהיו בו שורשים של כל מיני צמחים, והוציאו את השורשים וניקו את השדה מכל צמח שיכול היה להתפתח. יש ציטוט? לא. עכשיו, המילה זה אויס גקורצ'ט, כן? זאת אומרת, כאשר מוסיפים את הפרפיקס אויס לקורצ'ן, כן? אז מתכוונים לדלל לגמרי את השורשים שהם בתוך האדמה. הרי אנחנו יודעים שיש פרחים שקודם אתה שותל את הבול, את השורש שלו, ואחרי חודשים הוא פורח בקיץ. וזו הכוונה כנראה. אז אין לנו ציטוט, אבל זו המשמעות הקצת שונה. יש משמעות שלישית של אויס? כן. פרטרייבן פונדרהיים. פרטרייבן פונדרהיים. פסיק. לגרש הרחק מהבית. כן? כן, ואז יש פסיק, ניט איינגפרסטיקט. עוד פעם, פסיק? לא, אני הקראתי את זה מאוד לא טוב. איינגפסטיקט. רגע, אנחנו מדברים על איזה פועל? על הפועל אויס גוורצלט. אויס גוורצלט. זאת אומרת, מישהו שגרשו אותו מהשורש, זאת אומרת, מהבית איפה שהוא גר כל חייו. כן? אז מה המילים שקראת לפני רגע? אחרי פונדרהיים. כן. ניט איינגפסטיקט. ניט איינגפסטיקט. כן. לא מחוזק היטב במקומו. כן? אז האויס גוורצלט זה משהו שלא מחוזק היטב במקומו. הפלסטינאים יכולים לטעון, אילו דיברו ביידיש, מיר זיינן אויס גוורצלט. אנחנו גורשנו, הם יגידו הפלסטינאים, מהכפרים שלנו, מיר זיינן אויס גוורצלט. יבואו גנרלים של מלחמת השחרור ויגידו, זה נכון, על פי ההיסטוריונים, היו כפרים שאנחנו גירשנו, אבל היו כפרים רבים שהם ברחו לבד. לאלה אי אפשר לקרוא אויס גוורצלט, כי הם ברחו
מרצונם, לא חשוב שפחדו מה נעשה להם, אבל הם ברחו, אלה שאנחנו גירשנו, על פי ההיסטוריונים, להם אפשר להבין כשהם אומרים מיר זיינן אויס גבורץ. ויש ציטוט? לא, אבל זה ממשיך. כן, מה ממשיך? איבר גריסן איבר גריס. מה? איבר גריסן. כן, איבר גריסן פריירדיקה בין דוג... לא, הקריאה צריכה להיות איבר גריסן פריירדיקה בינדונגן. כן. שנקראו קשרים קודמים. כאשר יש משהו שקודם היה קשור, כן? ברגע שאנחנו אומרים אויס גבורצות, למשל, טוב, עוד מעט יהיה לנו ציטוט, אני מקווה. בואו נראה. מביאים ציטוט? לא, גם לא מביאים לזה, אבל הוא ממשיך בעוד מילים אחרות שתארו את זה. אוקיי. אז יש אויס גוורצלטר ווגלר. רגע, אויסגה, תקרא נכון את המילה, אויסגה וורצלטר. איך? אויס גוורצלטר ווגלר. כן. אויס גוורצלטר ווגלר. אז אם אני מתרגם את זה, ווגלר, לפני הרבה זמן הסברתי לכם מה זה ווגלר, ולא אכנס לזה עוד פעם, כי עכשיו אנחנו לא מסבירים טקסט. אבל ווגלר זה אדם שתוהה בדרכי הארץ, ולא יודע לאן פניו מועדות. לווגלר כזה, לתוהה כזה בדרכי הארץ, אפשר עליו להגיד, an ois gewurzelter Vogler, טועה בדרכים שקראו לו את הקשרים עם המקום הקבוע שלך, ולכן הוא ווגלר טועה ששרשו אותו, שהוציאו אותו משורשיו. ואז בא המקור? לא, הוא מביא עוד תיאור. אחד אחרון. כן, עוד תיאור, עוד ציטוט. אויס גוורצלטה, אסימילנטן. אויס גוורצלטה אסימילנטן. מה זה אסימילנט? יאיר, אתה יכול להגיד? מתבולל. כן, מתבולל או אחד שדוגל בהתבוללות. אז עליהם אפשר להגיד, אויס גוורצלטה אסימילנטן, מתבולל או מי שדוגל בהתבוללות, הוא אדם שנעקר משורשיו היהודיים, כן? ולמה נותנים את זה כאפשרות, משמעות נוספת של אויס? כי לא מדובר באמת להוציא שורש מעץ שנשתל, אלא זה בצורה יותר מטאפורית. זה ברור, אני חושב. כן. אוקיי. גמרנו עם הערך הזה? כן. גמרנו עם הערך הזה. אתם כבר יכולים לראות, אני חושב שאפשר כבר לקבל קצת את הטעם של החשיבות של המילון של יודלמרק. הוא נכנס לרזולוציות מדויקות, מדוקדקות, והוא פורס לפנינו את עושר השפה על ידי כל מיני ביטויים שמשתמשים בשפה ביידיש עם הפרפיקס אויס. וזה הוא עושה עם כל הפרפיקסים שמתחילים עם האות א' בארבעה כרכים שקשורים עם אות א' בלבד. מה השעה שלנו עכשיו? 7:20. השעה 7:20.
אוקיי. מכיוון שאנחנו כבר בעניין של אויס, ויש לנו רק 10 דקות, אולי יאיר הערך הבא, נראה אם כדאי לנו, אם לא נחפש עוד אחד. מהו הערך הבא, יאיר? אוסקיבורצטקייט. טוב, זה כבר שם עצם מופשט, זה הלאה, ערך הבא. אויסגוואשן. אויסגוואשן, יופי. ושן זה לחמץ, לנקות בגדים. עכשיו, אויסוושן, כן, בזמן עבר, אויסגוואשן, דבר שרחצו אותו היטב. עכשיו נראה כמה מספרים יש של משמעויות, 1, 2 או מה? 2. אז יאיר לאט לאט, אויסגוואשן, איך הוא מתחיל להסביר מבחינה דיגית? אויסגרייניק דורוושן. נכון, אז הוא מסביר מה זה אויסגוואשן? אויסגרייניק ניקו. דורוושן, דבר שניקו אותו על ידי שרחצו אותו. הלאה. אחר כך הוא נותן דוגמה. פרייטק צונח, בקוב כנורה, אפס גור an Anderpunen, ausgeschmiert, ausgewaschen rein in Hitlers Winkele. היטלר וינקלה. מה שלא קלטתי בקריאה שלך, זה על מה מדברים. פרייטק צונח ביום שישי בערב, בקומתי כנורה, זהו, זה אני לא הבנתי. בקומט די מה? כנורה. תגיד לי אותיות. קוף א' פתח נון ו' ריש עין. אני לא יודע מה זה ביידיש כנורה. אולי זה... לא מכיר את המילה. איך? סוג של חומר ניקוי? לא. זה מקום, אבל באמת אין לכם מילון, נכון? לא. חבל. אבל הכוונה היא לאיזשהו מקום בבית. אז לפני כניסת השבת או בערב, כשנכנסת השבת, מקבל אותו מקום בבית. מה הוא מקבל? תמשיך לקרוא. כן, מקבל מקום, המקום הזה מקבל פנים אחרות. אויסגשמירט, מרוח. אויסגשמירט, זאת אומרת, מקום שניקו אותו על ידי שמרחו אותו במשהו. אני לא יודע מה זה הכנורה, מה עוד? אחר כך אויסגוואשן ריין. כן, רחצו את זה במים, את אותו מקום. ריין עם היטלרס וינקלה. והוא, אותו מקום נקי בכל פינה. אז זה כנראה איזה מקום בבית, אולי מקום איפה שמאחסנים משהו, כן? אבל הפעם ניקו אותו בכל פינה. ביסודיות, בגלל שנכנסת השבת. המקור הוא ממוס וינץ'. לא יודע מה זה. כן, אנחנו לא מכירים את המקור. אחר הוא כותב, הקלרה, עכשיו הוא מצטט, עוד ציטוט, הקלורה הנה לבונה עם אפר גשברומן. רגע, השאלה אם הוא מביא עוד ציטוט, יש נקודה ופסיק לפני הקלורה. הקלורה, אבל לפני הקלורה, לפני יש נקודה ופסיק? לפני האלף, מה יש? נקודה ופסיק בפיסוק? נקודה, פונים נקודה, סליחה, מה הוא מסביר? כי הוא אומר, לא, יש רק של ציטוט, נותן את ה... מרכאות? מרכאות, כן. לפני המרכאות, יש נקודה או נקודה ופסיק? לא. יש נקודה. לא, כתוב... נקודה, וינשף. וינשף, נקודה.
לא הבנתי, מה לפני הנקודה? הוא כותב את המקור, ממוס פסיק וינצ'ה, ואז נקודה. ואז נקודה, ועכשיו הוא נותן דוגמה. למה אני שואל? הרי צריך להיות הבדלה בין ציטוט אחד לשני, אז יש נקודה. אז מזה צריך אולי להבין שמתחיל ציטוט אחר. תקרא עוד פעם את הציטוט החדש. הקלורה. הקלורה, אויס גוואשנה לבונה, is geschwommen. הקלורה אויס גוואשנה לבונה. לבנה בהירה, הקלורה, רחוצה. למה? מכיוון שהיא כנראה במילואה, והיא כולה לבנה, כאילו רחצו אותה מכל לכלוך. אז הנה יש לנו עוד דוגמה של שימוש בפרפיקס אויס, כן? אויס ושן. הוא אפה רמן מהפרד גמי. טוב, אנחנו לא יכולים לדעת את המקור המלא. וכאן גמרנו עם המשמעות הראשונה. כן, עכשיו הוא אומר 2. עכשיו באה משמעות 2 של אויס. כן. ונראה ביחד עם איזה פועל. אז מה כתוב אחרי המספר 2? אויס גזידלט, נקודה. אויס גזידלט. מי יודע מה זה אויס גזידלט? כן. לצערנו שלמה ירד לנו מהקו בגלל שאין לו אינטרנט. דניאל, יש לך מושג מה זה אויס גזידלט? דניאל שומע? לא, כן, אבל לא ברור לי. טוב, אז אני מסביר. אויס זידלן, הפועל אויס זידלן, זה לזרוק על מישהו כללות עד להודעה חדשה, לקלל מישהו כל הזמן והרבה. עכשיו נראה מה אומר יולמרק על זה. זאת אומרת, מה שיולמרק אומר, המשמעות השנייה של אויס, זה כשאנחנו מדביקים את אויס לזידלן, לקלל. זידלן זה לקלל, אויס זידלן זה לקלל עד תום. עכשיו יאיר, מה הוא אומר? ארז פונמיר אבק an ausgewaschener mit an herabgeloster Nose. herabgeloster Nose. עם אף באדמה. רגע. זה מה שבא מיד אחרי אויזידלן? אתה בלבלת שם. הרי זה קשור לאויס ושן, לדוגמה הקודמת. לא, כתוב 2. אויס גזידלט, נקודה. איז פון מיר אבק an אויס גוושנר mit an הרובגלוסטר נוס. יפה. אז כאן מה שזה נורא מעניין. אומר יולמרק, בזה נגמור היום, אויס גוושן, בציטוט הזה, הוא הלך ממני, כן, רחוץ לגמרי, עם אף מורד. והכוונה כאן רחוץ לגמרי, הוא רחוץ מכללות שקיללתי אותו, ולכן הוא הולך עם האף למטה. רבותיי, האושר של יידיש מתגלה אפילו בשבילי כבלתי צפוי. כי אפשר להגיד על מישהו שאתה השפלת אותו וקיללת אותו בלי סוף, שהוא עזב אותי עם אף רחוץ. מדהים. אז גם אני לומד לא פחות מכם. השעה 7:30. בדיוק.
אני מודה, תראו, היה לנו היום פגישה מאוד קשה, כי אנחנו קראנו ודיברנו על דברים שבשביל זה צריך לדעת את כל השפה. ניסיתי לעזור עד כמה שאפשר, אף פעם לא ניסינו להבין מילון כמו יודלמרק, אבל לאט לאט אני חושב שכולנו נלמד להשתמש ביודלמרק, ובשבילכם ובשבילי זה יהיה רווח נקי. אין עוד מילון כזה ביידיש. ולמי שימצא 1,000 שקל ברחוב, אני אמכור לו ברצון את 4 הכרכים. אבל השאלה היא, אדם צריך להרגיש צורך אימפרטיבי, קומפולסיבי, שיהיה לו 4 הכרכים, כי אולי הוא ישתמש הלאה במשך חייו. אני מרגיש צורך קומפולסיבי, ולכן הוצאתי מכיסי והדפסתי עוד עותקים של הכרך הראשון. אבל אני יכול להבין שאתם לא חייבים, כן? להרגיש שאתם by hook and by crook תוציאו 1,000 שקל כדי להשיג את 4 הכרכים, אבל שתדעו לכם שיש מילון כזה שהוא לא דומה לאף מילון ביידיש, והוא מלמד אותנו המון על השפה. אז תודה רבה לכם. תודה רבה לך. יום שני הבא אנחנו נפגשים. להתראות. להתראות. תודה רבה. ביי.